קרנבל פה, כמו בסאן פאולו, אז בואי תקשיבי לי ניניה. תהיה הלאה, מעניין. ראיתי אותך כמו קייטריניה. עשיתי לו את הביט, אמרתי לו, אחי, אתה חייב לזרוק איזה משהו בפורטוגזית, ואז הוא אמר לי, מה, בסגנון הזה, כאילו, טודו, טודו, בום, טודו, בום, ואני מסתכל, אני אומר, וואו, אחי, מה זה? אז הוא אומר לי, זה הכל בסדר בפורטוגזית, אני כבר שנה אומר את זה. אמרתי, לך תקליט את זה עכשיו. כל שיר, אני יכול להגיד לך על כולם, כביש החוף סטטיק לא רצה שייצא, סתם, אני לא רציתי שייצא, זהב, בגדול אף אחד לא רצה שייצא. זאת אומרת, הוא היה השיר השני שהם הביאו לי לשמוע, וזה ממש אמרתי, מה זה הדבר הגרוע הזה, אתם כותבים כל כך טוב, למה אתם מביאים לי כאלה שטויות? וממש האמינו בזה, ואז עשינו את זה, אמרתי, אוקיי, יאללה, ניקח איזה 60 קצת, נעשה סבי בסקים או לימון, כאילו, זה יכול להיות מגניב, ולא פיצחנו את זה עד הסוף, משהו לא הרגיש לנו נכון בפזמון, פשוט לא שחררנו את השיר הזה עד עכשיו בעצם. סלסולים, אורון המנהל שלנו אמר בשום אופן אתם לא רוצים, בשום פנים ואופן אתם לא רוצים שיר כזה. מה זה מזרחי, זה מחזיר את בן אל אחורה. אז אמרתי, אורון, בבקשה, סמוך עלינו, בבקשה, זה הכי חדשני בעולם. אמר לי, אבל קשה לי עם זה וזהו. ברבי, הם הביאו לי ממש דמו, כאילו שהם עשו עם אח של בן אל. שיניתי להם כמה מהמילים, במקום בסיפורים שאף גבר לא קנה, זה היה כזאת בובה שאף גבר לא קנה. עכשיו, הם לא כתבו את זה בקטע סקסיסטי או משהו בסגנון, זה מה שיצא להם. עם סלסולים לא היה דמו, סטטיק אמר לי, לא יודע, אני רוצה לעשות שיר שנקרא סלסולים. ואז בהמשך הסשן, הוא אמר לי, זה מגניב אם זה בס עם סלסולים. זה גם נורא אנחנו, זה כזה, אני בס, באמת סלסולים, זה נורא מתאים. ואז בעצם זה הקונספט, אני לא השיר. עד שאמרתי, יאללה, בוא נעשה משהו קיצוני, קיצוני, לא מתנצלים, כאילו, עושים בסים, מלא בסים עם מלא מזרחית, זה מה שעבד. ככה זה בארץ, ככה זה בציון, שבת, שבת בדשא על האיצטדיון. אנחנו מוצאים את הזמן, הם גם כל כך מיומנים, כל כך מנוסים, הם כל כך מוכשרים גם, שבסשנים שלנו, אפילו אם זה מעט לפעמים, בתקופות כמו עכשיו, אתה יודע שיש הופעות מטורפות, האספקט שלהם באולפן הוא פשוט לא הגיוני, כאילו אנחנו פשוט יושבים, הם יכולים לו, נגיד, לירוק החוצה שתי שירים עכשיו בסשן, אתה מבין? כאופציה. משהו קסום קרה ברגע שעשינו את ברבי, כאילו ברגע שנפגשנו שלושתנו באולפן ועבדנו, משהו קסום, אי אפשר להסביר את זה. זה כמו מכונה כזו שמורכבת משלושה אנשים, אתה מוציא אחד מאיתנו, זה נגמר, אתה מבין? כל היופי בסטטיק ובנה זה ששירים שלהם זה איבן. אז כאילו לגלות דברים לפני זה, זה כאילו, זה כבר לא איבן. אבל זה באמת כאילו שונה, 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 שונה לחלוטין. כל דבר שעשינו עליו. אני מאוד אוהב את החדשים שאביב מוציא. כאילו מרגיש לי שהוא חוזר לשורשים, שזה טוב. עידן רייכל הוא כאילו כהן, קריירה שלמה, כל שיר שהוא מוציא יותר טוב מהקודם, זה פשוט לא הגיוני כבר. טונה. השינוי, הרף הישראלי. כאילו נועם והוא עושה את זה על מוזיקה וזה פשוט יפהפה. אין נורא מוזר. אבל אתה יודע, אנחנו אוהבים פרים מוזרים, אז לך תדע. איך תדע? זה ברור שיונה לי, כן.